שמחתנו כאן לא יורד גשם הערב, משטח הדשא מצוין, ונקווה שגם איכות הכדורגל בין שתי קבוצות שלא מפגינות איכות זועקת. חצי ליגה תחתית. כן, אנחנו מקבלים עדכון. זהו, תמו ההכנות, ואנחנו יוצאים לדרך. מכבי בני ריינה, בתלבושת הכחולה, תתקוף את השער של הקפטן יואב ג'רפי משמאל. מכבי בני ריינה, והנה הדערה קדימה של זוהר זסנו. שולח את מוחמד קנן, כדור לא טוב שלו לחמודי, שבכל זאת מצליח להשתלט. בואו נראה את מגע הקסם שלו, עדיין נופל, כדור עונשין ב-11 מטרים. זה היה נראה לי קצת חשוד, פוקסמן שורק, הדבר הזה ייבדק בבן לאחר עבירה שבוצעה עליו, ובואו תראו מה קרה כאן. הוא פשוט, אני לא יודע אם זה כדור או את הבומבה ממרמנטין. לדעתי הכדור. כל אני כבר מהרגע הראשון לא רוצה לתת לקבוצה שלו לדעוך, להיות ככה, להתחיל את המשחק חלש. התודה של מוגיס, הוא וממטה, סבן. זה עובר דרך זכריה מוגיס לזסן. שוב ג'ורדן סבן. סיבוב טוב של מוגיס. והנה זה נראה הרבה יותר טוב, אבל אשדוד שוב מאבדת כדור ומשתלטת מחדש. וקופרמן שם את רגל שמאל, בועט, יד הכובע. טוב, יש פה רק קבוצה אחת על המגרש כרגע. אשדוד כמובן. הנה סבן, זה כמעט הראשון, כדור מצוין שהולך לאלעד שחף, כמעט כמעט. אלעד שחף שהגיע מבוטשני הרומנית. הכנסת כדור מעולה מעבר לקו ההגנה של סבן. ושחף דווקא פוגע. מרמנטיני. עובר יפה מאוד. זו היכולת של גוסטבו מרמנטיני. מוחמד קנן, עובר, בועט, ינקו לקרן. הניסיון הראשון הערב של מוחמד קנן, והשני ראשון למסגרת. על זה דיברתי, קנן לא נשאר בצד שמאל בכנף, הוא נכנס לאמצע, הוא נכנס מעבר לקו הקישור ויוצר בעיה להגנה של ריינה, כי הוא בא אליהם עם הפנים. קנן מול ינקו. זו הריצה, זו הבעיטה! וזה ה-1-0 של ממסמך אשדוד, מוחמד קנן, דקה 20, שער מספר 3 העונה, אשדוד 1, וריינה 0. כן, מאוד מוצדק היתרון הזה של אשדוד, כי הייתה פה עד עכשיו רק קבוצה אחת ששיחקה בעצם לאשדוד, הוא מוצדק לחלוטין. ואפילו יוצר מגע עם הכדור, אולי ניתף אותו בקטנה. נוגע בו. כן, גם במפגש הקודם, ממסמך אשדוד עלתה ליתרון מפנדל של צוויטקוביץ', והנה זה קורה גם הפעם. הכדור הזה של בואטנג, זנאטי, מפלס דרך, עובר יפה, תראו איזה סללום של עמית זנאטי, עדיין זנאטי, עד שהוואני בא ועושה לזה סוף. הכדור הזה לאבן עזר ממטה. הנה התמיכה של סבן מאחור. יש לי כאן לעבירה של מעמדו סמבה, שמקבל את הצהוב. הוא שחקן נהדר. זסנו, עובר יפה מאוד עכשיו את רבא. זסנו יכול לתכנן טוב את ההטבעה, וזכריה מוגיס. יש את המשחק של סבן ושל קופרמן, והנה קופרמן, עכשיו דוהר על הקו, במרכז ממטה, גם אלעד שחף, זה מיועד לשחף. שוב מגיע דיוויד קופרמן, סבן מהאוויר, איזה שער נהדר! נאור סבן כובש את ה-2-0 לממסמך אשדוד בביצוע מלוטש, בביצוע חד! קופרמן, קנן, עובד טוב מאוד, קנן נכנס פנימה עם חוט בה, ואז בעצם קופרמן יכול לצאת לשטח חופשי, וסבק בו באמת ביצוע נהדר. היה לו הרבה זמן, הוא הסתכל טוב טוב על הכדור ופגש אותו בצורה נהדרת מהאוויר. איזה גול פנטסטי. כן, נהדר. ולאשדוד מגיע. לאשדוד מגיע להבקיע את השני פה, כי ריינה באמת מתפתלת ברוב הדקות. היה להם כמה דקות קצת של התאוששות, אבל...
כן, סימן שאלה מעל מיכאל אוחנה שהגיע. כאן הוא יהיה טוב, באשדוד הוא יהיה טוב, תאמין לי, בהרגשה הביתית, במקום שהוא מכיר, יתנו לו את הקרדיט, יתנו לו את החמימות. עד לרגע זה, בקלות, היא מנקה את כל הניסיונות של ריינה. הנה הטעות, בועטנג לוקח, בועטנג, בועטנג, וזו ההזדמנות, בבקשה, גוסטבו מרמנטיני בדקה 44, מכה בבני ריינה, מנצלת, נמנמת, או תרדמת, נמנמת או פיג'אמה. לחץ עכשיו, הייתה פה דריכה, קלה אבל דריכה. אין שער, אכן כך, השער הזה מבוטל. נסענו עם כדור חוץ כנראה לניסיון התקפה האחרון של ממסמך אשדוד במחצית הזו. יש שם פגיעה בפרצופו של זכריה מוגיס, אשר פרבח בא להתנצל, זה גם יהיה כרטיס צהור. זהו, מחצית ראשונה, מתחן התוצאה בינתיים יד ביד עם ממסמך אשדוד שמובילה 2-0. פעם אחת מוחמד קנן בפנדל בדקה ה-20. כנראה שהן ברירות לשרון מימר. יצא מספר 9, יצריך לקבוצה מספר 33, עמית מי. מחליף. לא בסדר, זהו ג'ורדן סבן. קנן. שפנדל אופר. יש עבירה, ויהיה פה כרטיס צהוב למעמדו סמבה, זה שני שלו, והוא בחוץ, מעמדו סמבה עם צהוב שני. כן, ופה אין צהוב בכלל, הוא נוגע בכדור. לדעתי הוא נוגע בכדור. בעשרה שחקנים, איזו צרה צרורה לשרון מימר, סמבה בחוץ, חוסר אחריות. הצהוב הראשון של סמבה, אני דיברתי עליו, ואמרתי שאני לא... לא, זה כבר היה מוגזם, שחקן שנכנס לפני 8 דקות. וגם קשר אחורי, אתה יודע, אתה צריך מישהו שיחזיק את המגרש. נמיר אגה עולה. מקווים להשתמש בך לילה, אז למה יפגיש אותו? לא ברור, אני, אתה יודע, אולי הם חושבים על העתיד, זה כנראה אומר שהוא שם לך לילה בדרך החוצה, אבל למה הלבשתם אותו? אז אל תלבישו אותו, אל תלבישו אותו. אם הוא על הספסל הוא ראוי לשחק, ואם צריכים להכניס לפי הסדר ההגיוני. עכשיו הבישול העונה לזכריה מוגיס. שמחליף את אלעד שחף, רועי בן שמעון, את בן עזר ממתי חלוץ. רועי בן שמעון יתופקד בעמדת 9. שלטה. הוא למרמנטיני, אבל קשה מאוד לעבור את טימו פיוואני. יש עבירה של גוסטבו מרמנטיני. כן, מה שאני רואה ממרמנטיני, אז הצד פחות... סבן, הרבה מאוד תנועה, סבטקוביץ', נסענו. אני רוצה לומר שזו אחת ההופעות הטובות בתקופה האחרונה של ממסמך אשדוד, אבל... 2-2, תוצאת סיום בקריית שמונה, לא משהו שיכול לעודד את מכבי בני ריינה, כי היא עומדת לספוג כאן הפסד שיעי. בן שמעון! איזו זווית הוא כובש! זו חתיכת בכורה לרועי בן שמעון, שחזר הביתה מבני יהודה, ובדקה ה-80 קובע 3-0. רץ איתו, יכל למנוע את זה, יכל לדחוף אותו הצידה, וגם ינקו. זה זווית כל כך קשה, אתה צריך לעמוד, לסגור את הזווית, הוא כבר נכנס לזווית הקשה, ינקו רק עומד, לא קומתו, הכדור פוגע בו. אבל זה לא מונע ממני להחמיא פה לבן שמעון על המבצע הנהדר שלו, הוא מכדרר את הכדור טוב, עם רגל שמאל בעיטה אדירה ל... לתת פה לעוד שחקנים ליהנות מהערב הזה. עכשיו אתה יכול להגיד על רן שמעון שהוא רגוע, לפי החילופים אני יכול להגיד לך. מוחמד קנן יורד, סגירה טובה שם של הספה. קופרמן, סבג, הופה, בריק, בעבירה מיותרת והוא יקבל עליה צהוב. קופרמן עם כדור חופשי עם ההטבעה הזו, הנה הפעם מסתדרת, ספה,
לוקח את זה. בריאון, כדור טוב! וגם הצירה טובה. ירידה שהוא לא נראה, חייב למצוא את היציבות. השחקן עם כישרון נהדר. וגם צהוב. השחקן הכישרוני הזה, הוא חטף שם. בינתיים שלב ארוש, בוא איתך, ינקו לוקח. אשדוד היום הייתה יכולה לסיים את המשחק הזה עם שישייה. עוד לא השריקה האחרונה של פוקסמן. זהו, במסלך אשדוד חוזרת לנצח אחרי שישה מחזורים. מכבי בני ריין שוקעת ודורכת עם משחק שני ללא ניצחון שהיא סופגת ברצף הזה, הפסד מספר 6.